טוב, אז רן ודפנה, אנחנו עכשיו יוצאות לרחובות כדי לאחל לכם מזל טוב ולעשות לכם סרט מיוחד לחתונה, שתזכרו ושיהיה לכם כיף ובאמת שזאת תהיה חוויה שאתם לא תשכחו. אנחנו מאוד מאוד אוהבות אתכם. מזל טוב על החתונה של דפנה ורן. דפנה רן. רן. מזל טוב שיהיה לכם בית נעימה בישראל. תודה רבה. תשמעי, דפנה ורן, שיהיה לכם מזל טוב, אושר ואושר, כל ההצלחה שבעולם, שרק תהנו. קודם כל, רן ודפנה ודווקא. יהיה לכם הכי דווקא טוב, ואני מאמין בכם, בפרט שמדובר בפורים שמח, שיעשה לכם לכל החיים שמח, ואל תשכחו את התאריך הזה. זה גם שמח וגם מבדח. שיהיה לכם הכי במזל טוב. ממני אילן, שמוכן תמיד לאחל לכם אותו דבר ואולי קצת יותר. אנחנו עכשיו פה בדרכים, כמו שאתם רואים זה פורים, אז יהיה לכם חתונה מאוד שמחה עם איחולים מאוד צבעוניים והמון אהבה. מזל טוב דפנה ורן! מזל טוב! דפנה, מזל טוב רן, איזה יופי! איזה יופי, מזל טוב! מזל טוב רן, שמח ושמחים האהובים בגן עדן. מזל טוב, I don't know. יקרים שלי, רגע אחד של רצינות, אבל עכשיו באמת. טוב, נוריד את המשקפיים כדי לראות יותר רפרזנטטיבית. דפנה שלי, המתוקה שלי, שגידלתי אותך כל כך הרבה שנים, אני מוסרת אותך לידיו הנאמנות של רן. רן, הספקנו להכיר אותך תקופה די ארוכה. אתה חמוד, אתה מקסים, אני מרגישה שאתה כאילו הבן שלי. אפילו הריח שלך דומה לריח של המשפחה שלנו. אני אוהבת לנשק אותך ולחבק אותך. ואני מקווה שאתה תמשיך תמיד לנשק ולחבק את דפנה, ושתאהבו, ושיהיה לכם רק שמחה. סליחה, הטלפון כרגיל מפריע לי בכל דבר שאני עושה. רק רגע בבקשה. ואני מאוד מקווה שאנחנו נזכה לראות נכדים וננים, ושיהיה לנו חיים כיפיים. ברכה לרן ולדפנה. זה לא פייר שאת תופסת אותי לא מוכן. מוכן. אז שיתרת חייכם יהיו כמו ההתחלה. כל מה שהיה בהתחלה, אותו להט, אותו כיף, אותה שמחה, אותה הכל. בקיצור הכל. מזל טוב, אני גם צריך להגיד מזל טוב. אמרו לי להגיד לכם גם מזל טוב. Hi Daphna and Ran, I wish you all the best and a happy married life. Thank you. דפנה ורן, למרות שעוד לא פגשתי אותך, שמעתי הרבה דברים טובים, אז מזל טוב לחתונה לפני החתונה. מי עונה לטלפון? דפנה ורן, כל טוב, המון מזל טוב, המון אושר לכל החיים. אוהבת אתכם. ושניפגש בהרבה שמחות, ולהורים שלך רן שהם מקסימים, וכל כך שמחתי לראות ולפגוש, והלוואי שתמיד תהיה לנו משפחה כזו חמה, ואחותך ואחיך. ושתבואו אלינו המון, ושנתראה איתכם הרבה, ושתיסעו לחוץ לארץ, ושתקנו דירה, ושתגדלו ילדים, ושתצאו לחופשים, ותטיילו בארץ, ושתיתנו לי לשמור גם על הנכדים לפעמים ולפעמים לא. ושיהיה לנו המון בריאות, וכל מה שאנחנו רק רוצים שיהיה, שלווה, והמון נשיקות וחיבוקים. ואני תכף מתחילה לבכות, אז אני מעדיפה שתחבי עכשיו את הטלוויזיה הזאת. אוהבת אתכם מאוד.
יקרים שלי, רגע אחד של רצינות, אבל עכשיו באמת, לא כמו סיגל שאתם מכירים, טוב? שנייה רגע. אני באמת חושבת שאתם חייבים לקחת את עצמכם בידיים, לתת לזוגיות הזאת, לעבוד ולהגשים את עצמה עד תום. וזה היה רגע אחד של רצינות עם סיגל הרצינית. At last, my love has come along. My lonely days are over. And life is like a song. Oh yeah, yeah, at last the skies above are blue. My heart was wrapped up in clover. The night I looked at you, I found a dream that I could speak to, a dream that I can call my own. I found a thrill to press my cheek to, a thrill